וזה שנוהגים להרבות בתפילה ביותר בערב ראש חודש במנחה, שאז עושים יום כיפור קטן, ככה אחינו אשכנזים בערב ראש חודש במנחה עושים יום כיפור קטן, מרבים בתפילה מאוד, כי אז צריכים לזכות לראש חודש. למה צריכים לזכות לראש חודש? הוא בחינת בילוי הלבנה, בבחינת קידוש החודש, שזה זוכרים רק על ידי אמונה, על ידי ראש אמונה, וזה צריכים לגלות דייקה בשעת המנחה. למה? כי מנחה זה הזמן של הצמצום, של החלל הפנוי. אבל כן, אז מרבים בתפילה כדי לזכות לגלות האמונה, שעל ידי זה עיקר בחינת קידוש. כלומר הצמצומים מטרתם היא להפריע לאמונה, להסתיר את האמונה. אמרנו טבע שהוא מטביע את ההשגחה הפרטית, את האמונה. אז דווקא בזמן של הצמצומים שדינה תקיפה, אנחנו בדווקא אז מרבים בתפילות ומתחזקים באמונה, כדי שנזכה לראש חודש, שהוא מה? ראש חודש, תחילת מילוי הלבנה, לא ככה? מתחיל האור, איזה אור? של חברת החשמל, איזה אור? איזה אור? אור האמונה, כדי לזכות לגלות האמונה, שעל ידי זה עיקר בחינת קידוש החודש. אני מאוד רוצה שאתם תבינו את הנקודות, אתם לא חייבים לזכור את הכל, לא חייבים לזכור את הכל, זה לא פשוט, אבל לזכור את היסודות זה אתם חייבים, חייבים לזכור את היסודות, כי על היסודות האלה נבנה הבניין, ואם היסוד הוא לא חזק, אז הבניין שיבנה הוא לא יהיה יציב, ודי למבין. שעל ידי זה עיקר בחינת קידוש החודש, שעל ידי בחינת תפילת המנחה כנ"ל, ואז מתוודין ועושים תשובה על העוונות, ומתפללים שהשם יתברך יכפר להם, וקוראים אותו יום הכיפורים הקטן, יום כיפורים קטן. למה? כי העוונות הן בחינת כפירות. למה אדם עושה עוון? הוא כופר במה? במצווה הזאת. במצווה, נכון, מזלזל בה או משהו כזה, לא חשוב, לא מדובר חלילה שהוא עושה את זה בשוגג או חסר דעת וכו' וכו'. כן, חכם מרדכי. זה כופר זה בידיעה, בדעת. נכון. אבל אין אדם חוטא, נכנסה בו שטות, ונתן לו דעת. נכון. איך זה עובד? זה לא, מה זאת אומרת איך זה עובד? וככה עובד, בדיוק. או שהוא כופר, או שהוא נכנסה בו רוח שטות. מי שנכנסה בו רוח שטות באמת, אז הוא לא מודע לזה, אז באמת הוא חסר דעת, והכל בסדר, הוא לא כופר. מה חידשת? לא הבנתי. אני מדבר על הצד שאחד מתעצל במצווה, הוא יודע שהוא צריך לכבד את אבא שלו, הוא צריך לתת לו את הכבוד, לא לסתור את דברי אבא שלו, לא לסתור את דברי רבו, אלא לדבר בצורה נכונה, בצורה יפה, והוא לא מזלזל בזה ולא עושה את זה בגלל הגאווה שלו. אתה לא יכול להגיד לי עכשיו שהוא נכנסה ברוח שטות, כי הרוח שטות שאנחנו אומרים אין אדם עובר עבירה אם כן נכנסה ברוח שטות, זה בערכין. אם לא ביטלת את הבחירה אז אין בחירה, הכל רוח שטות, הכל בסדר, וכולם כמו משה רבנו ושלום עלייך נפשי. זה לא נכון. לא, אתם נתפסים על איזה משפט, על איזה מימרה, והולכים איתה לקצה השני לא בצורה נכונה, לא בצורה טובה. ביטלת את הבחירה, ביטלת הכל. כתוב אין אדם עובר עבירה אם כן נכנסה ברוח שטות, בערכין. אבל ואיפה שהוא באמת לא היה יכול, נכנסה ברוח שטות, התבלבל, אבל איפה שהוא היה יכול הוא היה צריך להיות ערני. אתה יודע מה, עוד יותר נבוא לקראתך, בסדר, היה רוח שטות, בסדר, התפללת על זה, עשית תשובה, לא היה רוח שטות, בסדר, אני נקי. הרב עובדיה מוכיח בחזון עובדיה, אני אראה לכם את זה בני נר, חתן שלי הראה לי, שכל השוגגים, מה שרבנו אומר כל השוגגים עליי, כי רבנו יודע שעל שוגג אין בו שום עוון, אין בו שום עוון, זה שוגג, הוא לא צריך לעשות תשובה אפילו על השוגג. איך? עליי שאני אביא אותך שלא תהיה שוגג.
אני אתן לך כזאת דעת, זה החידוש של רבנו. כי אם אין לך שום עוון, זה גמרא ביומא, דף פ"ו. אז הוא אמר, רבנו לא הכיר את הגמרא הזאת, לא ידע אותה. הרב עובדיה מביא את זה, אני אראה לכם את זה, בלי נדר. אז מה? זהו, לא, כל השוגגין עלה, אני לא אוותר לכם, לא תהיו שוגגין. למה תהיו שוגגין? תקיימו את המצוות לכתחילה כמו שצריך. לא, אני שוגג, כל בסדר. זה מפה בא הדיבור על ברסלב שהם מזלזלים והם לא רציניים והם לא אכפת להם, ויש להם את רבנו ורבנו פותר את כל הבעיות, רבנו ורבנו, והוא עושה מה שהוא רוצה. רוקד חופשי במועדוני לילה. ונראה לך, זה ברסלב האמיתי, חס וחלילה. זה ברסלב משיגנס, שטועה מאוד מאוד בגדול. הוא שוגג, אין בו דעת, הכל טוב, הכל רוח שטות, מה שאתה רוצה, אבל הוא משיגנס. הרב יצחק בנדר בטוח לא מרוצה ממנו. רב שמואל שפירא לא מרוצה ממנו. הצדיק מיבנה לא מרוצה ממנו. זה לא עכשיו ככה לבבא, למה שיהיה יהיה, זה לא ככה. צריך אחריות, כי אחרת גם שכר לא תקבל. על מה אתה רוצה שכר? עשיתי את זה, לא היית משוגע, היית חסר דעת, לא, למה תקבל שכר? פה פתאום יש לך דעת, על זה כן אתה רוצה שכר. על להיזהר, לא להגזים, להבין, החוסר דעת הוא בערכין, אבל אדם צריך אחריות, צריך לעשות תשובה. אז זה העניין שקוראים אותו יום הכיפורים קטן, כי העוונות הם מבחינת כפירות, כי כולם באים על ידי היצר הרע, שהוא נקרא אל אחר. כמובן במקום אחר, ברור שהיצר הרע מבלבל אותה, יהודי לא רוצה לעשות עבירות. מבלבלים אותו, בשביל מה מבלבלים אותך? כדי לתת לך התנגדות, כדי שאתה תתגבר על ההתנגדות, כדי שתילחם בהתנגדות, ותגלה אותי בתוך ההסתרה, ולא תוותר לתאוות שלך. ותהיה לוחם גדול, ועכשיו תקבל שכר. כי השם לא צריך אותך, הוא לא צריך שתעשה את המצוות. אם צדקת מה תיתנו, אם חטאת מה פעלת בו. וזה לשונו, הפשע מכניס כפירה לאדם, ועל כן, אז במנחה של ערב ראש חודש, זה השגחה השתבח שמולד. מתוודין על העוונות, ובקשים מהשם שהשם יתברך יכפר להם העוונות, כדי להכניע כל מיני כפירות. בשביל מה צריך לכפר על העוונות? אז זה שוגגין. אין אדם עושה רוח שטות, וכן יעבור זה, נכנסה ברוח שטות. הכי טוב, הכי פשוט, זה ודאי שלא ככה. אותך מבחינתך צריך להיזהר מאוד מאוד, ולהתפלל על זה, ולצעוק על זה לשם יתברך, אבא תרחם עליי, שלא יחטא ולא יקשל בשום עוון. שאקיים את כל השולחן ערוך כהלכתו, כדי להכניע כל מיני כפירות שעיקרם באים מהצמצום של חלל הפנוי, כמו שהסברנו בארוכה, ולזכות לראש אמונה הנ"ל, שזה זוכין על ידי תפילת המנחה דייקה, שהיא בכוונה כראוי כנ"ל. כאשר התפילת מנחה היא נעשית בכוונה כראוי, אז על ידי הזה הוא זוכה לראש אמונה, לראש אמונה, ועל ידי זה זוכים לראש חודש, מבחינת קידוש החודש, מבחינת מילוי הלבנה, והוא עולה ומתעלה בעזרת השם לאט לאט. אתה אומר שזה הסתרת הספקות, ומחילת עוונות בן אדם שמח. זה השיר, אבל בואו נדבר, ממש צריך שירה, להביא שירה ממש. הוא עומד על הכינורות של הלווים. כן, כן, מתי אדם פוצה בשיר? שהוא מבולבל הוא לא שר. מתי הוא שר? שיר זה מלשון עיגול, שנסגר לו המעגל. אז הוא פוצה בשיר. מה לא מובן? לא הבנתי. לכן התגלות האמונה היא על ידי שיר. מתי אתה... שלחתי לכם סרטון של הרב יגאל כהן, נכון? אמר, אני לא מפחד בכלל. לא בגלל שאני רב, לא בגלל שאני... פשוט אני יודע שהשם ייקח אותי לאן שאני צריך ללכת. אז מה יש לי לפחד? זה האיסורים הנוראים שהאדם עובר בגלל שאין לו אמונה. אז הוא פוחד מזה, הוא פוחד מחבלים, הוא פוחד מזה. אדם שיש לו אמונה. יש צדיקים שנכנסים לשכם. נכנסים לשכם בלי צבא, בלי כלום. לא רואים ממטר אף אחד. הרב ברלנד, נכון, לא רציתי להגיד שלא יהיו סתימת מוחין, אני לא רוצה.
זה יהודי שלא סופר אף אחד, הוא יודע, אני עם השם, זה לא פשוט. בזימבבואה נכנס לעיירות הכי מסוכנים, שמי שנכנס לשם לא יוצא חי. לכן רבי עמוס אמר, אם הוא היה פגום בברית, האריות אוכלים אותו. אוכלים אותו, לא משאירים ממנו זכר. הרב שלום, שהוא מגדולי בעלי האמונה, הוא אמר, רעתי מפחד, איזה אריות, השם ירחם. הוא הלך איתו להתבויר, בוא לא, אבל תחזיק חזק. תחזיק חזק. איפה? איך? איפה? ביערות האלה. מה זה נחשים, מה זה פחד פחדים. זה מי שלא ראה לא יאמין. מי שלא ראה לא יאמין. החתן שלי, הוא תלמיד מובהק של הרב ארוש. באחת הנסיעות שהוא לקח אותו, הוא סיפר לו שהוא והרב ברלנד יצאו למדבר יהודה להתבודדות. זה היה בחורף. הרב ארוש עשה שעה התבודדות, הוא מתחיל להרגיש קור כלבים, היה גשם, כולו נרטב, מהר רץ לרכב. מחכים לרב שעה, שעתיים, 3. עכשיו במדבר יהודה אין עצים שאתה יכול להגן, אין כלום, מדבר. 3 שעות, 4, הוא חוזר אחרי 6 שעות, כולו יבש. גשמים, קור כלבים, יבש, חוקת, שמח. טוב, המאמין יאמין, והלא מאמין, השם יתמלא עליו ברחמים. טוב, אנחנו בהלכה עניין תפילת מנחה, על פי מה שכתב רבנו בליקוטי תניאנה, סימן כ"ב, לעניין ענווה, שבעניין ההכנעה והענווה טועים העולם הרבה, כי כמה אנו מתייגעים בתפילה לצאת ממוחין דקטנות למוחין דגדלות, ואם כן בוודאי אין זה מידת ענווה כמו שסוברים העולם. לכן הבאתי את הקיצור ליקוטי מוהר"ן, קיצור ליקוטי מוהר"ן, כי את כל הליקוטי מוהר"ן ללמוד עכשיו אין סיכויים שנעשה את זה, זה בלתי אפשרי, כי אחרי ניתקע שמה, ולא זאת כוונתנו. אז אני בסעתא דשמיא חשבתי להביא את הליקוטי מוהר"ן ולעבוד קצת, המעט שבמעט. זה תורה ארוכה מאוד. אי אפשר לזכור לאמונה שלמה כי אם על ידי שבאים לצדיקי הדור האמיתי, ודי למבין. אי אפשר לזכור לאמונה שלמה, חייבים לבוא לצדיקי האמת, ודי למבין, כי כל עיקר אמונת ישראל ממשיכים הם לדור. מי? הצדיקים, שהם בחינת השבעה רואים, שהם כלליות כל מנהיגי הדור והאמונה והקדושה, והעיקר הצדיק מבחינת משה, שנקרא על שם זה ראיה מהמנה, כי הוא רואה האמונה לתקנה ולהשלימה, והוא אחד משבעת ההורים שבכל דור ודור. אז בכל דור ודור יש את זה. לכן צריך ללכת לצדיק האמת. בלי צדיק האמת לא תוכל להגיע לאמונה. טוב, השם יעזור לי שנמצא את זה. בוא נראה, אז ראיתי את זה ברור, עכשיו אני לא רואה את זה. טוב, ננסה לאט לאט. אך שרוצים לצאת לעלות מדרגה לדרגה, צריך שתהיה לו ירידה קודם העלייה. מה שאנחנו לא אוהבים, אנחנו לא אוהבים את הירידות האלה. כי הירידה היא תכלית העלייה, לך רד ועלית. וזה המכשלה הזאת, אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם אלא אם כן נכשל בהם. והמכשול היא הירידה, לכן הוא לא יוכל לעמוד על דברי תורה אם כן הוא נכשל בהם קודם. מזה יכול כל אדם להבין כמה הוא צריך להתחזק בעבודת השם ולא ליפול לעולם מדעתו מכל הנפילות והירידות שבעולם, כי אם שיתחזק ויתאמץ לבלי להסתכל על זה בשום אופן שבעולם, אפילו יעבור על מה שיעבור עליו, ואז יזכה לבסוף שיתהפכו כל הירידות לעליות גדולות, כי הירידה היא תכלית העלייה. ויש בזה לדבר הרבה, כי כל אחד שנפל למקום שנפל נדמה לו שעליו אינם נאמרים הדברים האלה, והוא כבר אבוד ואין לו תקנה, וזה רק לגדולים במעלה עולים בכל פעם מדרגה לדרגה, אז הירידה היא תכלית העלייה, אבל הוא לא, אין לו שום תכלית העלייה.
הירידה היא תכלית הירידה, והוא ירד וכו' וכו'. אבל באמת תדע ותאמין, כי כל הדברים האלה נאמרים גם על הקטן שבקטנים והגרוע שבגרועים. כי השם יתברך טוב לכל תמיד. תמיד הוא טוב, אין דבר כזה. טוב, מחילה מכבודכם, אבל העניין של הענווה לא יודע למה ברח לי. אז אני אגיד לכם מה שאני זוכר בעל פה. מעניין, ראיתי את זה בעיניים שלא סתם הבאתי. העניין של הענווה שרבנו אומר להיזהר מענווה פסולה, כביכול להיות במוחין דקטנות, וזה מה שרמוז פה רמוז פה אצלנו בעניין הענווה, שבעניין ההכנעה והענווה טועים העולם הרבה. למה? הוא אומר לא, אני לא רציני, אני לא מספיק טוב, מה אתה בא אליי? לך יש רבנים גדולים וכולי, אני לא שווה שום דבר וכולי. זה נקרא ענווה פסולה. צריך לצאת ממוחין דקטנות למוחין דגדלות. פה הכוונה מוחין דקטנות, הכוונה קטנות דמוחין. כשאדם נמצא בקטנות דמוחין, הוא צריך לא לוותר לעצמו. ולא יגיד לא, אני באמת לא שווה הרבה, אני ענוותן, ברוך השם. זה לא ענווה בכלל, זה ענווה פסולה. צריך לצאת מזה ולהגיד ברוך השם אני הבן של מלך, אני נולדתי מאברהם יצחק ויעקב, גם לי נשמה, יש לי נשמה של יהודי, ואני יכול כן ללמוד. למה אני אלמד ליקוטי מוהר"ן? אני אסיים ש"ס בחצי שעה ביום, אתה יכול לסיים ש"ס בחצי שעה. תשמע שיעור בדף היומי, מה הבעיה? בחצי שעה אתה תופר את הדף כל יום, אבל אתה מסיים ש"ס ב7 שנים, מה הבעיה? לא סיפור. אני אומר לכם את זה עם קבלות, עם אחריות. כיף גדול מאוד, בטח, אתה מקבל המון ידיעות. אז זה נקרא ענווה אמיתית. אני כן יכול, אני כן אסיים את הש"ס, אני כן אעבור על כל ליקוטי מוהר"ן, כל ליקוטי הלכות, אין פשרות, לא מוותר, בסדר? לכן בעניין ההכנעה לא טועים העולם הרבה, כי כמה אנו מתייגעים בתפילה לצאת ממוחין דקטנות, הכוונה קטנות דמוחין למוחין דגדלות, ואם כן בוודאי אין זה מידת הענווה, כמו שסוברים העולם שהענווה זה... שאול איבד את המלוכה שלו, מה? קטן בעיניך, אתה הקטנת את עצמך, ולא, זה לא נכון, אתה היית צריך להוריד את העמלק הזה. אנחנו באות א', זה בחינת תפילת מנחה, כי עיקר עבודת האדם לצאת ממוחין דקטנות למוחין דגדלות, כי עיקר עבודת האדם הוא לשבר ולהכניע יצר הרע ותאוותיו. להגיד לא, אני לא מסוגל, ברוך הבא, אני לא מסוגל, אני לא יכול. לא, אין לו, מה זה לא? אתה כן יכול ועוד איך יכול. אל תזלזל בעצמך. גם אתה חלק אלוה ממעל, גם אתה נשמה טהורה, גם אתה יכול. וזה ידוע שכל כוח היצר הרע ותאוותיו, כולם נמשכים מבחינת מוחין דקטנות. זה לא כמו שאנחנו קוראים לזה מוחין דקטנות, כן? שכל בזמן קטנות, אלא קטנות דמוחין, שהשכל הוא קטן כמו תינוק. אז אני לא אסביר את זה יותר, תזכרו את הכלל הזה. שמשם אחיזת כל הדינים, שמשם עיקר כוח היצר הרע. איפה? מה השורש של כל היצר הרע? חלל הפנוי בדיוק. וכן אמרו רבותינו, אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. למה? כי כל העבירות והפגמים הם על ידי הסתלקות הדעת, שנמשך ממוחין דקטנות. אז יופי, אז אין לך אחריות, הכל בסדר, הכל מהסתלקות הדעת. ומי מרשה לך לאבד את הדעת? תגיד את האמת, עשית על זה שעה התבודדות שכל פעם בורח לך הדעת? אם עשית כל יום שעה התבודדות, כל שכן אם עשית 6 שעות התבודדות, באמת נראה לי שיפטרו אותך. זה גזירה משמיים, אין מה לעשות. אבל מסלקים לך את הדעת כדי לרמוז לך שאתה לא מתפלל על זה, אתה לא משקיע בזה, אתה לא בוכה על זה, אתה לא הולך לצדיקים לצעוק שמה. עכשיו ערב ראש חודש, זמן מסוגל מאוד ללכת לצדיקים. יש לנו פה בנתניה צדיקים.
לא חסר צדיקים פה. וכן מבואר בתורה תיקון תוכחה בתחילתו, שעיקר תאוות דיוף ושהוא כלל כל התאוות נמשך ממוחין דקטנות. יפה מאוד. אז יופי, אז זה הכל בסדר, מותר לי להסתכל איפה שאני רוצה, כי נכנסה ברוח שטות. חס וחלילה. אני מקווה שהדברים יתבהרו ויבואו עוד יותר בעזרת השם בהמשך. נמצא שעיקר עבודת האדם לצאת ממוחין דקטנות למוחין דגדלות. כי כמו שאדם הולך וגדל בגשמיות, שבתחילה כשנולד הוא קטן מאוד, וגם אין לו שום דעת. אתם רואים, זה ההוכחה. שזה נקרא, לזה הוא מתכוון. מוחין דקטנות הכוונה מוחין קטנים, של ילד קטן. אני אומר מוחין דקטנות זה מוחין בזמן קטנות. כי אני לא קטן, ברוך השם. השם נתן לי כמה שנים טובות לחיות, ברוך השם, נמשיך איתנו עוד עד 120. אז אני לא ילד קטן, אבל לפעמים אני מתנהג כמו קטן. אני עונה לאשתי, מה אתה עונה לה? כמו תינוק, הגאווה שלו. כמו תינוק. ככה אמרת לי, יותר אני לא אבוא אליך. לא רוצה. תינוק. לא נחרבה ירושלים על קמצא ובר קמצא, נכון? מי הבלגניסט הגדול שעשה את כל הבלגן? זה בר קמצא, זה הבן של קמצא. אז למה אומרים קמצא ובר קמצא? לא נחרבה, זה בגלל בר קמצא שהלשין ועשה פגם בכבש, סלומום, נכון? אז למה גם קמצא? תגיד לי, לא הזמינו אותך לחתונה, אז אתה לא בא? אתה חבר אמיתי? אז מה? לא הזמינו אותך. אז מנה הגיע לבר קמצא, אז בר קמצא אמר, כנראה שהוא רוצה להשלים איתי, אז אני אבוא לחתונה, נעשה מאמץ, הוא מזמין אותי לחתונה של הבן שלו, שמחה גדולה, בטח שאני אבוא, אז אני אבוא, יאללה, נשלים סוף כל סוף. שהוא ראה אותו, אמר לו, תלך מפה וכולי, אמר לו, אתה הזמנת אותי? אני הזמנתי אותך? מלאך המוות אני הזמין, לא אותך. תסתלק מפה. אבל אתה קמצא, למה לא הגעת? כנראה שאתה לא חבר אמיתי. וכנראה שהשולחן שבת, אתה דיברת על והבן שלך, בר קמצא, הוא שמע את הדיבורים שלך, לכן הוא הגיע לשנוא אותו. לכן, למה נחרבה ירושלים? בעבור קמצא והוא בר קמצא. זה חבר זה, ככה מדברים על יהודי. אתה נפגע, זה נקרא מוחין דקטנות. אנחנו קוראים לזה קטנות דמוחין. בסדר? שלא תתבלבלו. כי כמו שאדם הולך וגדל בגשמיות, שבתחילה כשנולד הוא קטן מאוד, וגם אין לו שום דעת, ואחר כך הולך ונתגדל מעט מעט בימי היניקה, עד שבסוף ימי היניקה יש לו איזה דעת של קטנות. ואחר כך הולך וגדל יותר, עד אשר מגיע לבן 5, אז יש לו דעת ללמוד מקרא. כמו שאמרו רבותינו, בן 5 למקרא. ואחר כך הולך וגדול יותר, ודעתו נגדלת יותר. כמו כן צריך האדם בעבודת השם להתייגע בעבודתו יתברך, ולא להגיד, אני אנוס. נכנסה ברוח שטות. לא, זה אחרי שנפלת, תגיד ככה. איזה שטות נכנסה בי, אבא! ונתחיל לצרוח כמו משוגע. וללכת לצדיקים, וללכת לחברים הטובים, לעשות שיחת חברים. איך נפלתי? תגיד לי איך נפלתי. איך התנהגתי בביזיון כזה, עניתי לאשתי, ככה תגיד, אז דווקא אני אעשה לך. מה דווקא? אני משחק עם דווקא. אנחנו יודעים טוב מאוד, אנחנו מגיעים השטויות שלנו. כמו תינוקות ממש. אז עוד, נוותר לעצמנו? לא. חוץ מה תקרא תיקון הכללי בשדה ותצעק שמה.
עד שיזכה לצאת בכל פעם מבחינת מוחין דקדות למוחין דגדלות. על ידי שישבר כל התאוות והמידות הרעות, עד שתהיה ממש משה רבנו. לכן אסור לך לוותר בשום אופן, בשום שלב. זה לא אומר הגעתי ל8 זהו מספיק, לא, תהיה 9 עד שתהיה 10. אתה בן של אברהם, יצחק ויעקב, שעל ידי זה יזכה לדעת אותו יתברך בבחינת מוחין דגדלות, וזה עיקר עבודת האדם כל ימי חייו. וכן מובן ומבואר בכתבי אריז"ל, וזה בחינת תפילת מנחה שהיא גבוהה מאוד, ורבותינו ז"ל הזהירו עליה ביותר, כי בשחרית הוא בחינת מוחין דגדלות. בשחרית יש מוחין, כל העבודה של הלילה של הצדיקים שפתחו את השערים, פתחו את השערים ברוך השם, ולאט לאט נכנס יותר ויותר, עד שבשחרית מתגלים המוחין על ידי קריאת שמע. על ידי קריאת שמע מתגלים המוחין. זה מה שהוא אומר, כי בשחרית הוא בחינת מוחין דגדלות, ובלילה הוא בחינת מוחין דקדות, שהוא בחינת חשכת הלילה, שנמשך מקדות הדעת, קבוע במקום אחר, שאור וחושך הם בחינת דעת ושכלות, שהם בחינת מוחין דגדלות ומוחין דקדות, כי מוחין דקדות הם בחינת שכלות, בחינת חושך, נגד מוחין דגדלות, שהוא עיקר הדעת בחינת אור יום, כי יום ולילה הם בחינת המאור הגדול והמאור הקטן, כמו שכתוב, את המאור הגדול נמשלת היום, את המאור הקטן נמשלת הלילה, וזה בדיוק העניין של מוחין דגדלות ומוחין דקדות. אנו בחינת גדלות וקדנות, בחינת מוחין דגדלות, מוחין דקדות. כבר נכנס למיליון פעם, משגע אותנו רבי נתן. בכל הדינים נמשכים מבחינת מוחין דקדנות, כלומר מוחין בזמן, לא מוחין בזמן קטנות, אלא קטנות דמוחין, שהוא חושך, ומשם עיקר אחיזת היצר הרע וכל התאוות מידות הרעות. כי ילד קטן אפשר בקלות להפיל אותו, לבלבל אותו בסוכריה, אתה קונה אותו, הוא עושה את כל השטויות שבעולם. אבל כן תכף אחר חצות היום, שמתחיל היום לערוב, כי נטו צלילי ערב, אז תכף מתחיל שורש אחיזת המוחין דקדות, ושם עיקר ההמתקה. כי עיקר ההמתקת מוחין דקדות, שמשם אחיזת כל הדינים והיצר הרע כנ"ל, עיקר המתקתם הוא דייקה כשזוכים להמתיקן בשורש בתחילת אחיזתן. וזה המעלה של תפילת מנחה שמתפללים סמוך, שנקראת מנחה גדולה. למה היא מנחה גדולה? כי אתה תופס את המוחין מיד בצאתם משורשם, כי היום הוא הולך וגדל, מוחין דגדלות, נכון? באמצע היום, כי נטו הצללים, זה עיקר החוכמה, לראות את החושך בתוך האור. חז"ל אמרו כי נטו הצללים, יש הטיה, ואז הצל מתחיל להיראות, נכון? כי יש זווית, אז ממילא כי נטו הצללים. מה ההבדל בין הזווית הזאת לזווית הזאת שהיא כבר שוקעת? מה ההבדל? זה אותו זווית בדיוק. מהלך החמה הוא בדיוק אותו דבר, מפה לפה במשך השעה, רק בשעה הזאת מ-12, נגיד שהחצות זה 12, מ-12 עד 1 אתה לא רואה שקרה כלום, עדיין החמה חזקה מאוד, נכון? אבל מ-5 ל-6 ואז אחרי 6 נהיה לילה, זה אתה רואה, אופה, היה אור, אין אור. אז זה לא חוכמה גדולה להיות ערני בשעות האלה, כי אתה רואה פה את הנפילה, אתה רואה את האור. חוכמה לראות את אשתך בין 12 ל-1, שאתה רואה שהיא בריאה וחזקה, אתה רואה שהיא בסדר גמור ואין שום בעיה, פתאום דיכאון אחרי לידה. איך זה הגיע? פתאום הבן שלך אומר לך, קח את החליפה וקח את הכובע, תלך אתה והרבנים שלך לא יודע לאיפה, ואני לא רוצה לשמוע ממך בכלל, לא רוצה לקום לתפילה. מאיפה זה בא? לא שמת לב לירידה. מתי ראית את הירידה? שהוא לא רוצה לקום, ראית את זה פה בשעה הזאת, בין 5 ל-6, שכבר מאוחר מדי. למה המקובלים אומרים ברכות השחר בחצות לילה? זה אותו דבר בדיוק. שמתחיל חצות לילה עושה את השעה הראשונה
זה אותו כמו בדיוק בזריחה, זה אותו תנועה של החמה. רק פה היא בחושך, אתה לא רואה את האור, אבל המקובלים רואים את האור. רואים את העלייה, אבל הוא עדיין חושך, הוא עדיין בטלן, הוא עדיין קם בארבע. הוא עדיין לא רוצה להתפלל, אבל אוי ואבוי, תחבר לו את האור. כי הוא שמע איזה שיעור של הרב יגאל כהן, או של הרב זמיר כהן. הוא שמע והוא התחזק, והוא מתחיל את האור. מה אתה מחבר לו את האור הזה? למה אתה מחבר לו את האור הזה? אבל הוא בחושך, הוא בטלן, הוא לא קם. זהו, אתה עיוור. אתה לא מזהה. והחוכמה היא לראות את האור בתוך החושך ואת החושך בתוך האור. אל תיתן לו להגיע לכאן. פה תעודד אותו. פה תעצור אותו. פה זה קל מאוד, זה רק ההתחלה. אם אתה תזהה את אשתך אחרי הלידה בנפילה הזאת ותדאג להרים אותה חזרה על ידי עידוד וחיזוק, ולא להשאיר אותה לבד, ולא להגיד סוף כל סוף הנה חזרה הביתה, אני חוזר לעבודה, חוזר לעניינים שלי. זה נקרא מוחין דקטנות. אין לך שכל בזמן המוחין. לא השכלת לראות את האור בתוך החושך ואת החושך בתוך האור. זה נקרא? כן. זה קטנות המוחין. אז המעלה הגדולה של מנחה גדולה, כמו שאמרנו, היא שאתה מיד תוקף את המוחין, תוקפא דדינא, כבר בהתחלה. אז תגידו לי, אז למה לכתחילה צריך להתפלל מנחה קטנה, שהיא סמוכה? למה המקובלים, בבא סאלי, כל הם התפללו בזמן הזה? הארי הקדוש, למה? כי צריך את שבט דן המאסף. כל אלו שנפלו בדרך, צריך את הצדיקים הגדולים שיודעים לאסוף אותם. ואיך זה מסתדר שיש חבר'ה שמתפללים אחרי השקיעה? כי הם הולכים לפי השקיעה של רבנו תם, אז עדיין לא הייתה השקיעה. הם בודדים. למה בודדים? פשוט, אצלם זה לא שקיעה, מה הבעיה? ניקח את זה לעבודה שלנו, מי שאתה לא שומע, ניקח את זה לעבודה שלנו, כן, שהבן שלי עשה מה שעשה, אם הייתי ליטאי, מה הייתי עושה לו? אחת דתו להמית, נכון? למה? זהו, בשביל זה נגמר הסיפור, חורבן. אני לא יודע איך לאסוף אותו. לראות אותו שוקע בחושך, לא יכול להחזיק מעמד. אבל רבנו נתן לי את הדעת לראות את הנפילה הזאת כתכלית העלייה. כי הירידה היא רק בשביל העלייה. לך רד ועלית. זה רבנו, בשביל זה צריך, אמרנו בתחילת השיעור, שאי אפשר בלי צדיק האמת. תזכרו את זה למען השם. שתי סיבות למה נחרב בית המקדש. סיבה ראשונה, שנאת חינם, לשון הרע, דיבורים אחד על השני, אין אהבת חינם. מה הסיבה השנייה? לא יודעים מי זה הצדיק. הוראה סמך זין, וכותב מוהר"ן תניאנה. לא מחפשים את הצדיק, ולא מבינים שבלי הצדיק אי אפשר להיגאל, אי אפשר. רבי חנניה בן הקשה אומר,